בשנים האחרונות מתקיימים מפגשי דיאלוג רבים בין ישראלים לפלסטינים לסיום הסכסוך. באחד מן המפגשים הללו שאלנו על סוגיית ליבה אך לא כל כך מדוברת, זכות השיבה של הפליטים הפלסטינים. לא מזכר לזכות השיבה. אני לא חושב שכדאי להזכיר, ואין צורך להזכיר את זה. צריך לדבר על הכל, כי צריך לפתור. אם זה, יש צד שחושב שזה בעיה שהוא רוצה לדבר עליה, אז מדברים. انا بشوف انه اللاجئين هم اصلا اساس القضيه وبنفعش نحل قضيه بدون الاساس تبعها انا عائلتي من يافا ولازم نرجع على يافا لانه هي بلدي بس انا ما عندي مشكله انه اعيش بيافا بين يهود بس بتحت مصمم فلسطيني ما ادري لي كشل اسكيم شهم مش ربما هم רוצים לחזור לגמרי לכל הגבולות וכל ה... כאילו מלפני שהוקמה המדינה الالو حق اتاخد من ناحية الأراضي اللي هون من ناحية اتخذ بيته من هون إنه لازم يرجع الحق يعني بالأول لهاي الناس والناس اللي لها حقية يعني هسا مثلا أنا من وين؟ من بير السبع بير السبع مفروض أنا أرجع بير السبع طب أنا ليش ساكن بمخيم في نابلس يعني؟ آه أبوي من بير السبع آه المولود هناك و... ولي عماتي موجودات لليوم هناك إيه يخزروا أبليتين يخول إيه يخزي أشبيع على خبرة إسرائيلية لا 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 أين مكون אבל בוא נדמיין שמשהו כזה קורה, אם זה יקרה. יזיקו אותנו לים. אתה יודע את זה? הם יהיו פה רוב, יזיקו אותנו לים. לדעתי לא יהיה כמות גדולה של אנשים, וזה יהיה בסדר גמור, זה לא יגרום לשום זעזון מכל סוג שהוא. אני בעד. כשמדברים על זכות השיבה, הנושא מעלה רגשות רבים וסותרים. אך מה שבטוח, אין הסכמה איך השיבה תיראה. החזרת הפליטים תהיה רק בשטח של הפלסטין. שתוקם המדינה הפלסטינאית. ואני חושבת שאם מישהו מדבר פה בארץ מהממשלה שלנו ומפחיד את האנשים, זה ממש סתם הפחדה. אני שמעת על הגלב בדום אבא. יעני ירג'עו על הדוף, איזה בדום ירג'עו, גיר היק לא. יעני עייפה, עייפה לא, אי כול הדולת ישראל. אם זה יעמוד על בסיס הומניטרי, נניח יש משפחה שהיא נפלטה מיף, ומה שנשאר מנה זה זקן וזקנה שרוצים לבוא כדי שיוכלו לקבר כאן, אז יכול להיות שבמדים מסוימים זה יהיה לגיטימי לחשוב על זה ולפתור את זה. עמרך רוחת על מוחיים אנת? לما תרוח על מוחיים רוחת שוב כמית الفقر, לما תרוח על מודן اللي فيها لجئين والفلسطينيين اللي مشتتين רוחת שוב قداش في فقر, فلما يرجع كل شيء راح يعني كل شيء راح يتصلح من فقر من تعليم كل شيء راح يرجع تمام. עם הקמת המדינה קלטנו מאות אלפי, מיליוני פליטים יהודים מכל המדינות. זה משהו שאנחנו מנסים בו. את אותו תהליך אפשר לעשות בצורה מסודרת, בשיתוף עם הפלסטינים. יש מקום ליישב אותם. אפשר לבנות שכונות, אפשר לבנות יישובים. הרי אין שום דרך שמיליונים יכולים לבוא לגור פה ואנחנו נשמור על הצביון היהודי. הקריטי למדינת ישראל, מאחר וגילינו שיהודים זה לא התחביב של רוב העולם. אי אפשר שיחזור הרבה, זה בלתי אפשרי. למה? כלומר, רק בגלל שיהיה רוב אתני לקבוצה מסוימת? כן. אם אנחנו מדברים על שתי מדינות לשתי עמים ונכנסים למדינה היהודית שתקום או שתישאר עוד מיליון פליטים פלסטינים, תאר עצמי שהם לא ירגישו חלק מהמדינה, תאר עצמי שיהיה הרבה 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 מאוד התנגדות מהצד היהודי. كيف تؤثر عودة اللاجئين عن المجتمع الإسرائيلي؟ يؤثر إيجابياً إذا أنتوا بدكوا ترجعوهم وبدكوا يعيبوا السلام فهم مش راح يسووا إشي, بس طول ما هم برا يعني مش راح يعمل السلام ولا راح يكون في أمن ولا راح يكون في إشي. أنا رواه أربعة لموتي يخوها لكروت بس كنت شاتة تميمة عديف, אבל צריך לתת להם משהו, הם לא יכולים להישאר פליטים לתמיד. מה שבטוח, סוגיית הפליטים לא תיעלם ללא פתרון. וכעת נשאלת השאלה, איך ומתי ישראל תכיר בנכבה ותאפשר מימוש מוסכם של זכות השיבה למען פתרון של שלום וביטחון אמיתי לכולם.